כ"ג עמוד א', למעלה, בעזרת השם, מחר אנחנו מסיימים את הפרק. לאחת עלינו. אה? לאחת עלינו. היה בדרך. הוא הגיע בזמן לתפילה היום, בדרך. טוב, אז אנחנו נמצאים, כ"ג עמוד א'. לראות את הפעמיים בשבוע, איזה זכות. בבוקר בערב. ג' עמוד א', ג' עמוד א', שורה שנייה מלמעלה, רבה ורב יוסף, קראנו את זה אתמול, רבה ורב יוסף דאמר אל דרוויו, סחופי קסה שיראה ביומת הבא אסור, מי דעמה משום דקם ראית ריח העם. שואלת הגמרא, אז יש לכם? סחופי קסה שיראה, אמרנו אתמול, זה אדם שמוליד ריח בבגדים. להוליד ריח בבגד אסור, כיוון שזה בבגד, אז הריח נקלט. בבשר, אז הגמרא אומרת, אז העם מעבירה את הריח. הבשר, הריח לא נקלט. זה כבלעו כך פולטו, זה כך, זה הולך מהר. בן אדם ש... ששוטף ידיים עם סבון, אז מהר מאוד, הריח מתנדף, זה לא נקלט, לא נקלט חזק. גם כשהוא שם בוסם, והוא כן נקלט, אף על פי כן, הגמרא אומרת, זה עם העבירה טוב, אז זה עם העבירה את הריח. אז הזכרנו אתמול את הדעת התז, שהבן איש חי פסק אותו להלכה, שאם האדם מתכוון להוליד ריח בבשר, אסור, הוא מחמיר בזה מאוד. אבל כל זה, זה חומרה דה רבנן. כן להוליד ריח, הכוונה היא שהוא סך את הבשר שלו בבוסם. הוא שם בוסם על הבשר, אתה מתכוון להוליד ריח בבשר, שיהיה לך ריח טוב בבשר. מה מטרה שעשה בוסם? שיהיה לו ריח טוב. לא, יש, כשאדם למשל, הידיים שלו היו עם לכלוך מסוים, או בן אדם נגע בשמן. זה בסבון, לא בבוסם. אז כבן אדם שוטף ידיים, נכון, תגיד, ייקלט לו עכשיו ריח טוב בבשר, אבל אין כוונתו עכשיו לריח הטוב, כוונתו להעביר את הלכלוך. אז הוא כותב שבאופן כזה מותר. אבל אם כוונתו רק לשים בושם, אז הבן איש חי... בושם לא מגרש לכלוך. איך? בושם לא מגרש לכלוך. לא, לא, סבון שהוא רחני. למה בסבון הבן איש חי... יש לו פעולה שהוא... כי בסבון... אז אין כוונתו להוליד ריח, כוונתו רק להעביר את הלכלוך. אבל בבושם שכוונתו להוליד ריח, אז דעתו לאסור. ככה דעת הבן איש חי. הרב עובדיה בהליכות עולם בפרשת יתרו, חולק על זה. גם בחזון עובדיה שבת ו', חולק. הוא כותב שמותר, כתוב סכין בשמן ורד בשבת. שמן ורד, יש לו ריח טוב. מה טענה על זה? אם באמת כדבריך, אסור לסוך בשביל להוליד ריח טוב. למה סכים בשמן ורד? הם סכים בשמן ורד בשביל שיהיה להם ריח טוב. לא סבון, זה לא משהו שהוא רק בשביל להעביר לשלוחים. ואף על פי כן, מותר, כך כתוב. אז הראיה, הוא כותב שמה בשם אולי הרב אוזנר או משנה הלכות, זה ראיה שאין עליה תשובה. הנה, משנה מפורשת במסכת שבת, שסכין שמן ורד בשבת. אז טוב, בכל אופן, דעת הבן איש חי להחמיר. אבל כל זה, כל הנידון, הרב עובדיה כותב שם להקל, בגלל שכל הדין הזה של להוליד ריח, זה דין מחודש מאוד, דין דה רבנן, דין דה רבנן. אז אמנם... מי מחי? מה? של אחרונים? לא. זה לא יכול להיות אחרונים. הגמרא אמרה, הגמרא אומרת את זה, אבל הוא כותב... שמעריף הראש והרמב״ם משמע, הם לא העתיקו את הדין הזה. אז זה של אחרונים. מה זה האחרונים? לא, זה דינא דגמרא. זה דינא דגמרא, והרמ"א העתיק את זה להלכה. הרמ"א בהלכות יום טוב, העתיק את זה להלכה. אז טוב, הבית יוסף הביא את זה, והרמ"א העתיק את זה להלכה. אז די לנו במה שאנחנו מחמירים על עצמנו ואומרים, שבבגדים לא להוליד ריח, לא להשפריץ בושם. על בגד. אבל גם מכאן ועד להחמיר שגם בבשר יהיה אסור, זה כבר חומרה גדולה. אז בזה הנח להם לישראל.
לכן, העיקר הדין, מותר להניח בושם בין בבשר ובין, אם הוא רוצה להשפריץ קצת בושם על השיער שלו, לא ג'ל, בושם, שישפריץ. עכשיו זה תופס בג'ל יש בעיה? בג'ל, כן, יש בעיה. בריחה, לא? מריח, לא? טוב, שואלת הגמרא. אני יודע. ספיסטיק בשבת יהיה מותר? מה זה? ספיסטיק להעביר ריח רע. דיודורנט מותר. השאלה היא עוד הפעם, מה זה? זה ג'ל? ג'ל לא. גם ממריח? זה כי הוא ממריח. אז דיודורנט. הוא ממריח, זה שכבה. לא, כן, לא גם מי שרוצה להיפטר מדאודורנטי ולעבור דאודורנט טבעי ביותר, שצריך לשים את השכי... חוכובה. לא? סודה לשתייה. אחרי השבוע, אם אתה מתמיד בזה אחרי השבוע, אין לך ריח יותר, אתה מתמיד אותך לכל מילה לשים סודה לשתייה, אין ריחות, נקודה. ואתה יותר לא צריך לשים כלום? כלום, שום ריח, אה? אחרי השבוע שאתה שם, אז לא צריך לשים יותר כלום? כלום, אתה לא, אחרי כל מגלחה שאתה עושה, אתה שם את השכי אבקת סודה לשתייה, אין, אין ריח יותר. כן, הוא שואל את זה. כמה חודשים, אתה אפילו לא, אפילו אם אתה מפספס כמה פעמים לא עשית, אתה, הריח לך לא מגיע. הוא פשוט בולם את כל הריח. מי ההבלקה הזאת? ראיתי את זה בעיתון לפני כמה שנים, כבר כמה שנים, ואת לא שום תאורה, שום סטיק, שום דבר. רגע, רגע, עולה בשביל אנחנו בשר. רגע, מה יותר יקר? סודה לשתייה או ספיקטיק? סודה לשתייה זה גרושי, זה לא בגלל הכסף, אבל האפקט שלו הוא פשוט מעולה. קראתי איזה מאמר, ואמרתי, נעשה. מעולה. מי מוכן להתנדל? טוב. אני מקבל על עצמו סודה לשתייה. אני כבר עובד עם סודה. זה שאני מפעלה להביא שזה לא קשור לסודה. זה שאני מפעלה לשתייה. אה, תביאו. השכונה שלי אין דבש, בראשונה שלכם יש. שואלת הגמרא, ומה היא שינה? חמש שורות מלמעלה. ומה היא שינה ממוללו ומריח בו וכותמו ומריח בו? מוללו ומריח בו, יש לו, נאמר, יש לו עצב בסמים בשבת, יש לו בסמים שהוא כבר כתף אותם, אז הוא מולל אותם כדי להגביר את הריח, או שהוא חותך אותו, כותם אותו, ואז במקום הקטימה, אז הריח יוצא יותר. אז הנה, אתה רואה שמותר לעשות כזה דבר בשבת. למה לא נגיד שהוא גם כן כאן מוליד ריח? הוא לא מוליד. למה לא? כי הוא חושף את הריח, הוא לא מייצר ריח בדבר חדש. אומרת הגמרא, אתה מריחה מי היית, ואוסופו דקה מוסיף ריחה. ואחר, ואולודו דקה מוליד ריחה, שם הריח היה. רק אני סך הכל הוצאתי אותו, מאיפה שהוא היה בלוע, הוצאתי אותו החוצה לאוויר. על ידי שמללתי אותו, שהפשפתי את הבשמים, או חתכתי אותם. אם יש חתיכה של בשמים שהיא כבר תלושה, אז מותר לקטוש, מותר לחתוך את זה בשבת. אין את זה תולש, זה כבר תלוש. אז שם הריח כבר היה. אבל כאן, כשאתה לוקח את הבושם ואתה משפריץ אותו על הבגד, אז אתה מוליד ריח בבגד, בבגד לא היה ריח טוב. אתה עכשיו יצרת כאן יצירה חדשה, זה אסור. רב אמר, על גבי גחלת נמי מותר, מידי דאבה בישרה גומרי. רב בא להסכים עם מה שלמדנו אתמול, לעשן פירות. זאת אומרת, הוא רוצה לשים פירות על גבי גחלים, ועל גבי הגחלים האלו, יש את האבקה, כמו הבכור, יש לו ריח טוב, והוא רוצה שהפירות יקלטו את הריח של האבקה הזאת. אז רבא אומר, מותר. למה? אומר שזה צורך אוכל נפש, זה הנאה שווה לכל נפש. מי דידה והבשרה הגומרה, כשאתה מניח בשר על גבי הגחלים. אז מה, כשאתה מניח בשר על גבי הגחלים, באותה שנייה אתה לא מחבק קצת את הבשר, את הגחל? קצת מחבק, אבל מיד הוא נדלק, מיד הוא חוזר ומתבער. היום כבר לא שמים את הבשר על גבי הגחלים ממש, כי שמים את זה על הרשת. אז כן, הגמרא אומרת, כששמים בשר על גבי הגחלים, אז אתה מחבק את הגחל. אבל גם כששם השיפוד, נתחבק הגחל. מטפטף, הוא מחבק את הגחל. אחר כך. שונה. מה? הוא מטפטף. מטפטף הוא דווקא נדלק. שמן, שומן.
אתה שם משהו כאילו לטוב, אני בכלל לא יודע. אתה יכול לשים דולר גחלים, אבל איך? איך אתה יכול לשים דולר גחלים? אני לא יודע, איך אני עושה מרגים גחלים, אבל... אולי על זה טס, משהו על זה. אז זה על זה? אולי על זה טס? אני בכל המסע גחלים, תהיה... אולי, היה טס מפריד ביניהם. היה טס מפריד. איפה יש הגעה? איש רמה הגעה שנשאר אותו. אבל מסתבר שכשהם היו מניחים אותם, אז היה כאן כיבוי. זה זה אנחנו מוכנים ללמוד לגבי... שביום טוב לשים בשמים על גחלים? כן, אז זה מה שדיברנו. אבל פה אמרנו שזה אסור. לשים חור על גחלים. לשים חור על גבי גחלים. אסור. אז למה? פה מותר כתוב. מה? לפי זה יהיה מותר. כן, אבל בשביל לסך, לראות ש... אני דיברתי על מוגבר, זה לא ריח. מוגבר זה ריח. אבל מה זה אוכל נפש? למה סיגריה מותרת? זה הנאה שווה לאכול נפש. נו, זה ריח לא? ריח לא שווה לאכול נפש. זה תחמיקים, ככה רש"י אומר. וסיגריה? זה אוכל את הנפש שלו, זה מה שמה. לא רק המפונקים זה, המפונקים בדרך כלל לא מעשנים. גם הגספים זה הדיוק. להזריק, להזריק אסור, לא יודע. גם להזריק אסור. תלוי מה. חוודקה. אין עושים מוגמר, דהיינו לפזר מיני בסמים על גבי על הגחלים, בין להריח ובין לגמר הבית או הכלים. אבל אם הוא עושה כדי ליתן ריח טוב בפירות, למתקן לאכילה, מותר. למה אסור? דהו דבר שאינו שווה לכל נפש, אלא למעונגים, ולא הותר ביום טוב. אבל מציאותית זה קשה. מה, כמה אנשים עושים את זה, את המוגמר הזה? מה זה כמו, ריח טוב, עזוב מוגמר, לא בסקה מוגמר. ריח טוב הוא שווה לכל נפש. מה ריח טוב? מי עושה את זה? בגלל זה אתמול שהשנה הבאה לא נופל בשבת. זה הסיבה. השנה הבאה לא נופל ביום טוב, ביום שבת, שאי אפשר לעשות את הבחור. אבל שאלה, אבל אין לך בעיה, מי עושה את הבחור? אני לא יודע מי עושה, איך שזה לא טוב לטעמי, אבל... בסדר, אוקיי. לא דווקא מצד הבחור, אם עכשיו יפתחו את זה משהו ראוי, שעושה ריח נעים. גם כן. אז ריח, ריח. בן אדם בדרך כלל מסתדר גם בלי זה, הוא לא עד כדי כך מפונק, אתה יודע. ייקח כמה מקלות כאלו כמו שפה, ויהפוך אותם, וזה מספיק בשבילו. צריך שיהיה בדיוק את ההנאה הזאת על גבי הגחלים? לא, אבל השאלה אם נסתכל בשאר הנאות של יום טוב, שגם שם לא... אם זה הנאה שהיא שווה לכל נפש? סיגריה, אנשים לא מעשנים שבת, אבל יום טוב... גם לגבי סיגריה, אמרנו יש מחלוקת, יש עושים ויש מתירים, לא, אתה לא עובד להתיר. בערך אני גם... לא, אז בהגבלה עושים שאומרים שיש הבדל ביניהם. מי אוסר? מה אוסר? מי אוסר? מה אוסר? סיגריה. הסיגריה? הכנסת הגדולה, מגן אברהם, האחרונים. זה האחרונים. זה האחרונים, אבל זה... האחרונים של זמננו? אבל זה לא פוסקים מי. אני לא יודע אם הפוסקים האשכנזים מה דעתם. לא עיינתי. זה בסדר. גזרה של ציבור נחמן אברהם. זה רציתי לדעת. למה שהיום יש פחות מעטים. בישיבות? ירד, ירד את מותר לעשן סיגריה ביום טוב, ואף על פי שישנם אחרונים שאוסרים מפני שמדמים אותו למוגמר שאינו שווה לכל נפש, פשט המנהג להתיר, ובפרט בזמן האחרון שהעישון נפוץ מאוד. המגן אברהם אסר לעשן ביום טוב, משום מוגמר, והכנסת הגדולה אסר משום מכבה. וכן הקורבן נתנאל כתב בתוקף לאסור איסור עישון הסיגריה ביום טוב. אבל הגאון דרכי נועם העלה להתיר, וכך כתב הפרי מגדים, שבזמן הזה כולי עלמא רגילים בו ונקרא שווה לכל נפש. וזה מי כתב את זה? כמעט מגדים. שכולם רגילים בו? בזמן הזה כולה עלמא רגילים בו. פעם היו הרבה רבנים מעשנים. פעם היו הרבה רבנים מעשנים. סטייטלר, הרב שך, הרב בן ציון.
רבן ציון היה מעשן סיגריה אחרי סיגריה. היה מעשן סיגריה. לא היה מדליק, לא היה מדליק. כן, מדליק את הסיגריה הבאה מהסיגריה הזאת וממשיך. למה? אולי אם זה לא בריא. לא, לא עדיין לא ידעו, כן. מה, והיה הסיגריות כמו היום? כמו היום, אין שם גלגלים. אני לפי נשא תשאר אותו. אתה? אני לפי נשאר. אתה לא ראה לו. לא, בן ישחי כתב, ברב פעלים, שכן המנהג. זה אפשר לתקור מהנות שלו. המנהג לעשן. אני כבר מנהג. לא, מסכים איתם. אם לא, זה היה יוצא נקדם. בלה. בלה, בלה. טוב. הלאה. אומרת הגמרא, דרש רב גביעה, עכשיו דרב לאורח. רב לאורח. רב המחדים. רב גביעה. מי מתקים? רב גביעה, מי מתקים את המחדים? תורה שר, אמר לה מימה. אז הוא אמר להם קודם. הוא דרש רב גביעה מבית קטיל, שמו ככה היה, רב גביעה, מבית קטיל זה שם מקום. הפתחה דבר רש גלותה, על הפתח בית המדרש של רש גלותה, כתורה שערי. זה מה שהוא אמר? זה מה שהוא אמר, שתי מילים. מה הכוונה? מיד הגמרא מפרשת. אמר לה ממור. מה היא כתורה? היא כתורה בידי מעשה... בידי? אם כתורה בידי... מעשה אומנו. והיא לאשר, אסור, דעת המחבץ. הוא שאל אותו, אמר לו, תראה, כתורה, אז אני יכול להסביר את זה בשני אופנים. אופן אחד, מלשון, הם היו רגילים שבסיום של, בסיום של החולצה, של השרבול, אז הם היו רגילים, השרבול היה רחב מאוד. מה, הם על בסיגרת. אז הם היו שמים אותו, היו עושים קיפולים, כמו שעושים כפלים, כפלים, על ידי הכפלים, אז הם מצמצמים את ה... את ה... רוחב. כן, את ההיקף של הרוחב. עכשיו, זה מעשה אומן, הם היו עושים את זה על ידי גיוץ. איך היו מגעצים? היו... שמים את זה ב... שמים, יש שתי פלטות, כמו שיש לנגרים, עם הלחציים. וככה הם היו עושים את זה, ככה היו מגעצים בגדים. פרס. אה? פרס. ככה זה נקרא. סיפור פעם. אז... היה סיפור בגדס פעם. כן, ודאי. עכשיו, כתורי... כתרה, בארמית, זה מלשון קשר. אז זה מלשון קשר, שהם קושרים פה את הבגד. למעשה, זה לא קשירה ממש. אבל זה כמו לקשור, זה אומנות, זה מעשה אומן, אפילו בחול המועד אסור לעשות כזה דבר. אפילו בחול המועד אסור לעשות, לא רק ביום טוב. אז הוא אומר לו, כתורה שערי. אז הוא אומר לו, מה זה כתורה? אם אתה מתכוון כתורה מלשון, מעשה קשירה שעושים פה בבגדים, זה ודאי שזה אסור. מה אתה אומר שמותר? ואם אתה מתכוון להגיד... כתורה מלשון כתורת, לעשן את הפירות, אז גם כן אסור. למה? כי הרי ברגע שאתה מניח את הפירות על גבי הגחלים, אתה מכבה את הגחלים. אמר לי... אמר לי רב אשי, לעולם... אמר לי רב אשי, לעולם לעשן. מיני דעה והביסרה, הגומרי. יפה מאוד. לעולם לעשן. לא הכוונה היא להתעסק עם הבגד. אז למה מותר? כמו שבשר מותר להניח על גבי הגחלים ולא חוששים שברגע שאני מניח את הבשר אני מכבה את הגחלים, אז כך גם כאן מותר להניח את הפירות על גבי הגחלים. איקא דאמרי, אמר לה הממור, מה היא כתורה? היא כתורה בידי מעשה אומנו. היא לעשן אסור, זה כמו לדרך. כמו לדרך. קודם אמר לו דעה כמכבה, עכשיו אומר לו זה כמו לדרך. אבא רב אשי. אנא אמרית נעלה ומשמד לגברה רבה מרשתי נעלה. לעולם. להשם. ומי לידיעה והביסרה גם נעלה. אני אמרתי את ההלכה הזאת ואמרתי את זה משמו של גברה רבה, כמו של אדם גדול. לעולם, לעשן, מותר לעשן. ולמה מותר? הרי ברגע שאני מניח את הפירות על גבי הגחלים אני מחבא. אף על פי כן, מותר כיוון שגם כשאני מניח בשר על גבי הגחלים אני מחבא. ומותר, דבר שאני מגדיר אותו בתוך ההכללה הזאת של אוכל נפש, אז זה מותר. ואין הלכה כמותו? ואין הלכה כמותו לגבי מה? לגבי
לעשן. לעשן פירות מותר. לא, פירות כן. זה גם למה? כמו שאמרנו, על לבחור. סתם להעלות, זה אסור. סתם להריח אסור. אז מה ההבדל בין פירות לבשר? פירות מותר. אז למה הוא אמר, ואז חלקו עליו, אז הוא הביא רעי מבשר. כן. למה הם צריכים לשאול את זה בשביל רעי מבשר? זה לא חשוב שזה דומה? למה? כי בפירות, לא, בפירות, האוכל הוא כבר ראוי לאכילה, גם ככה. להשביח? הוא לא מתכוון. אם אני רוצה לעשן זה... לא יודע אם זה להשביח, כמו שאתה רוצה להדביק לו, להכניס לו ריח. אתה מתכוון להכניס לו ריח פה. להכניס, שיהיה מעושן. כן, אתה רוח מעושן, הוא טעם אחר. אני יודע, העושון הזה, אתה מחבא פה גחלים. כן, אבל אני מתעסק באכילה. אני מתעסק באוכל נפש. אם זה דבר השווה לכל נפש, אז יהיה מותר. למה? אם אני עושה, כמו שאני עושה בשר, אני אוכל סטייקים, והוא אוכל משהו פשוט. גם פה אני אשווה מה שווה נפש, זה עדיין זה אוכל. אני עושה שיפודים של חזיוף, והוא עושה שיפודים של טופו. עוד שני נוסעים על הגחלים, נאשר משהו. יחידה, לא התכוונתי. אבל גם בבשר אמרו שמותר, אבל פשוט... בסדר, לא, אבל פה מדבר על הפירות. אבל לעשן את הפירות, אני לא יודע כמה זה משביע, אני תפקידי, כמה זה... מי שהיה עושה את זה, היה עושה את זה להשבחה. כן, מי שהיה עושה את זה. יכול להיות בגלל שזה חלק מהשימור של הפרי. זה לא להשברה. פרי יש לו תופעה כזאת שהוא... למה עשו? אה? זה שואל טוב, אז למה עלה על דעתנו שעשו? יש איזה יום טוב. זה לא לשימור. מותר לי לבשל אורז ביום טוב? מה? מותר לי לבשל אורז ביום טוב? כן. מה ההבדל בין זה לבין לעשן פירות? אני לא יכול את זה ביום טוב. לא, ביום טוב, ביום טוב. לא, אני אומר שהתכלית של האישון, אני חושב שאני של האישון היא המדף של הפרי. זה היה ודאי שאסור. אני מתכוון אבל גם אם אתה רוצה לאכול ביום טוב. להלכה מותר. כן. אבל היה מקום לומר שאסור. אז הוא שואל, מה ההבדל בין זה לבין בשר ממש? בין פרי לבין בשר. למה היה עולה על דעתנו שעשו? אבן נחמיה. אבן נחמיה. לא לכם? הנה, אתה עובד גם לפעמים? אני נראה לי לא עובד. כל היום הוא בוואטסאפ, שולח שעורים. כן, אני אעשה לב שכל... מזכה רבים. היום שלחתי בלבום, אבל בדרך כלל שמעתי בלך. בואי נעבוד מכל... שרקף על תאו שלהם זה. זכר צדיק, כאילו שכל מתעסק את הקן, הוא מתעסק את בוואטסאפ. ואתה משהו מתקלקל, מי הם תוקן, בסדר. רשי אבל אמר למעלה. רשי אמר למעלה. לעשן פירות, לקלוט טעם הבוסם, אסור, זה תפנו כי יתראו, ואין שווה לכל נפש, אלא להסתניס. אתה שומע? זה תפנוק יתר אז. זה לא הנאה שווה לכל נפש. זה היה אהבה מינה לאסור. אוכל, כן. אוכל... זה לא דעתו של רשי. רשי לא פוסק כמו שאסור לעשן פירות. לא, לא מצד האיסור. מצד הסברה. כן, להסביר. יש מישהו שאסר למעלה לעשות את זה ביום טוב. אז הוא מסביר למה הוא אוסר. כי זה תפנוק יתר. כי שמואל אמר פה, לא? שמואל התיר. שמואל בעמוד הקודם, שלוש שורות מלמעלה, מלמטה. שמואל אמר, מותר. מה זה? באיזה... אתה קורא רש"י? בעמוד הקודם, לא, תסתכל בעמוד הקודם, שלוש שורות מלמטה. לא שלוש שורות, חמש שורות מלמטה. מה הוא לעשן? לעשן בשרי, לקלוט טעם בבוסם. לעשן פירות בעשן בסמים, לקלוט טעם בבוסם. אסור, למה? לוק יתרה ואין שם לכם לפשל דיסטיליסט. זה הסברה. טוב, הלאה, ועושים גדי מקולס. מה? מי געשן אב מלאכה? איזה המלאכה? מבשל? מה שאומר, מחבא. עשן מחבא? כן. מה הוא מחבא? בעישון הזה, במלאכה הזאת שאתה רוצה עכשיו לעשן את הפירות, אז יש אב מלאכה, מחבא. כשאתה נותן את האבקה של הבשמים עליהם, אתה מחבא. אתה הרי נותן את ה... אתה רוצה לתת ריח טוב בפירות. כן, הבנתי, בסדר.
אתה רוצה להידמות לפולחן. אתה רוצה לריח טוב בפורח. לא הולך, לא טוב. ועושים גדים מקולס. בכלל, ניסן. תניה, בנקודותיי. תניה, רבי יוסי אומר. ועושים גדים מקולס, תניה, רבי יוסי אומר, דודוס. איש רומי הנהיג את בני רומי לאכול דגי מקולס. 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 בלי פסחים שלחו למילה... ללמלא את תודוס, אתה גוזרנו עליך נידוי שאתה מכיל את בישראל. קודשים בחוץ. קודשים בחוץ. קודשים, סרטת הדעת. אלא... אמא. אמא. כן, קדושים. קודשים. קדשים. אומרת הגמרא, תודוס איש רומי, היה אדם חשוב, היה תומך הרבה בתלמידי החכמים, הגמרא אומרת. זה השם שלו, תודוס. תודוס, זה היה השם שלו. תודה. תודוס, איש רומי. אדם חשוב, אומר רש"י. הוא הנהיג את בני רומי לאכול גדי מקולס. היהודים שהיו ברומא, אמר להם שיאכלו גדי צלוי, ככה בליל פסח. שלחו לו, אלמלא תודוס אתה, גוזרנה עליך נידוי. אתה מאכיל את בני ישראל קדשים בחוץ. שלחתי לגמרא, קדשים? למה קדשים? הרי אף אחד לא אומר הרי זה הקדש. אף אחד לא מתכוון שזה יהיה לשם קורבן פסח. אומרת לגמרא, כי אין קדשים. אתה מאכיל את בני ישראל שם, אתה מאכיל יהודים שם גדי מקולס, גדי צלוי. אנשים, האדם שמסתכל מהצד, הוא לא תמיד חכם, אז הוא יגיד, אה, בטח, מותר לאכול קורבן פסח, גם ברומא. אבל גדי. מה? גם גדי וגם בחוץ. מה זה משנה? זה קורבן. זה לא ש... אבל זה הקורבן, מה? מה זה משנה? מה זה גדי? מה זה ש? לא יודע, לא יודע, להבדיל בין סתם ככה. לא. לא פתאום, זה של... זה גדי וזה של קרץ. אבל אפשר להביא קורבן לגדי עיזים, נכון? לפסח? כן. כן. איפה יש ראייה? איפה? ממשה מיעקב אמיר. תולדות, פרשת תולדות. ואת עור לך נהל הצון, וקח לי משם שנגד העיזים. אחד לקורבן פסח, אחד לקורבן חגיגה. לא הייתי בשיעור הזה. בזה לא הייתי. טוב, הלאה. אומרת המשנה שלושה דברים, רבי אלעזר בן עזריה, מתאים לחכמים. מי זה הגברא רבה מהפסקה הקודמת? מה? הגברא רבה שהוא הביא משמו את האמירה. מה, תודוס, מה זה? לא, לא, לפני זה, בעלי השם פירות. אמר. רבה שלי, רבה רבה שהביא את זה משמי ל... בגברא רבה. כן. לא אומרים מה. יש אומרים משמי די רבה. לא מכיר. איפה אתה? לא, אני בעיה. והוא רבה. רבנו חננאל אומר. מי זה? רבה. אה, למעלה אמרו. שרבה אמר שמותר. רבה אמר על גבי גחלת נמי מותר, ולמדנו את זה היום. רבה אמר על גבי גחלת, אז רבה אשי אמר את זה בשם רבה. טוב, אומרת המשנה, שלושה דברים, גילי. שלושה דברים רבי אלעזר בן עזריה מתיר. שלושה דברים רבי אלעזר בן עזריה מתיר, חכמים אוסרים. פרתו יוצאה מרצועה שבין קרניה ומקרדין את הבהמה ביום טוב ושוחקין את הפלפלין בריחיים שלהם רבי יהודה אומר אין מקרדין את הבהמה ביום טוב מפני שעושה חבורה אבל מקרצפין... החכמים אומרים... החכמים אומרים, אין מקרדין את... לא... אף לא מקרצפין. רבי אלעזר בן עזריה מתיר בשלושה דברים, והחכמים אוסרים. הלכה הראשונה, פרתו יוצאה ברצועה שבין קרניה. והרי יש דברים שכמו אדם הרי הוא מצווה על שביתת בהמתו בשבת. למען ינוח שורך וחמורך. אז כמו שהאדם אסור לו לסחוב מסוי, בשבת, אז גם אסור לו שהבהמה תסחב עליה מסוי. אלא אם כן, זה תכשיט. אבל אם זה לא תכשיט... הרצועה זה מסוי. אז רבי אלעזר בן עזריה היה סובר שהרצועה הזאת זה תכשיט. ולכן מותר לבהמה לצאת עם הפרה
לצאת עם הרצועה לכם קרניה. החכמים אומרים, לא, זה לא בתכשיט, זה מסוי, ואסור לפרה לצאת ברצועה שבין קרניה. זה המחלוקת שיש בין רבי אלעזר בן עזריה לבין חכמים. הדבר השני, מקרדין את הבהמה ביום טוב. לקרד את הבהמה, זה לקחת מסרק של ברזל, והשיניים שלו דקות, ולגרד את הבהמה, לגרד את הסוס. ככה, שרק אותו, זה עושה לו נחת רוח. הוא נהנה מזה. אז רבי אלעזר בן עזריה אומר, מותר. אבל הרי יכול לעשות שם חבורה. לא, זה הוא תולש גם. נכון. הוא תולש. בטח. או... סיקר שדה לא מתכוון. הוא לא מתכוון. דבר שאינו מתכוון, מותר. תכף נראה, הגמרא תסביר לנו את זה. אבל גם אנחנו מסתרקים. לא מתכוון שזה... אסור להסתרק, אבל אנחנו מסתרקים. רוצים להסתרק. שבס. רוצים להסתרק, אבל לא מסתרק. יש לך מברש ושכה? אבל... יש לך מותר בנזול בזה. תרחה, מה? מה? זה גם תרחה. אחרי זה צורך. אולי בגלל הצער של הבהמה. הבהמה יש לה הנאה מזה, שמקרדים לה. כל היתושים ככה מתחילים. איך? אולי יש לה הנאה, אבל אין לה צער. לא צער בעלי חיים. עוד פעם, השאלה היא מותר ואסור. לתרוע? זה הכיף שלו. הוא נהנה מזה. זה הכיף שלו. כיף של מי? מה, בעלים. שבעלים. לפעמים אתה לא רואה בעלים, הם יושבים לדסו שם קרצים וכל היום. אתה לא רואה חבר'ה רוסים בשבת שמפרקים את האוטו ונקים אותו? כל אחד מהנועות שלו. לא, אבל אם המותר, מה עשו? לא, זה לא, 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 הוא אומר, זה תרחה, זה לא תרחה בשבילו, זה ענה. זה עוד שבת שלו. יש כאלה שאתה משתנן להם, לא יודע, להרים... משקולות. משקולות. גם תרחה. טוב, זה אלה ש... אלה שנהנים הוא יהיה מותר להם. אלה שנהנים כן, נכון? אלה שנהנים אז יהיה מותר. התריכה לא לפי הנאה, עכשיו. אלה שנהנה זה לא משהו לא תורח. זה נהנה לתרוח. נכון. טוב. נושא מראה את הביר עושה ריצות בשבת. וההלכה השלישית, שוחקים את הפלפלים בריחיים שלהם. מותר לשחוק את הפלפלים. יש לו פלפל והוא רוצה לשחוק את הפלפלים בריחיים. כי עין אותם ריחיים שלנו, אחרי שהיא אומר, אז מותר. המקל וה... למה? משום מה אסור? נכון? לטחון, אז ראינו כבר בדף י"ד שמותר. רק השאלה היא משום עובדין דחול. תוספות תביאו שם את הגמרא שלנו. אבל הוא עושה את זה לצורך אוכל נפש, לא? של הקמא. מה נפקא מן הקמא? תבדיל נידוחים במדוח שלנו. אבל אז הרי אמרנו שם שתבלינים, אז מותר לטחון ביום טוב. בגלל שהוא לא יודע איזה תבלין הוא יצטרך. הוא יצטרך כמון, הוא יצטרך קיפל שחור, הוא מלח, אז מותר לו לדוח תבלינים ביום טוב. לא, מצד שהוא לא יודע מה הוא צריך? ככה כבר היה שם אומרת, שני טעמים. לא מצד שטעמם... או בגלל שמפיגים טעמם, או בגלל שהוא לא יודע מה הוא יצטרך. רי פסק שיש לאסור בכל העניין. אבל שמואל שמה בגמרא פסק של מותר, ורב יהודה גאון כתב של מותר. אז דעת רבי אלעזר בן עזריה להתיר. רבי יהודה אומר, אין מקרדין את הבהמה ביום טוב. למה? מפני שעושה חבורה. אבל מקרצפין. מה זה לקרצף? זה היה עם מברשת שהשיניים שלה עץ. זה לא יעשה חבורה. וחכמים אומרים, אין מקרדין, אף לא מקרצפין. אומרת הגמרא, לממרא דרבי אלעזר בן עזריה. למה המשנה הייתה צריכה להגיד לי? את מה? כבר היא הזכירה את ההלכה של קרצוף, אז הגמרא כבר כתבה את כל הזה. אבל ידענו ש... כל הדעות. מה ידענו? שמה? שחכמים אוסרים. מאיפה ידענו? מהרשע. שלושה דברים רבי אלעזר בן עזריה. חכמים אומרים אין מקרדין, גם לא מקרצפין. חכמים לא אוסרים פרתו. חכמים אוסרים לקרד, ומה הדין קרצוף? לממרא דרבי אלעזר בן עזריה, חדא פרה אביה ל... ואמר רב, מה כתוב? פרתו יוצאה ברצועה שבין קרניה. למה היה לו פרה אחת לרבי אלעזר בן עזריה? אתה יודע כאיזה עשיר הוא היה. ואמר רב, ואמר לאמר רב יהודה אמר רב, כלסר אלפי עגלה, אב המעשר רבי אלעזר בן עזריה מעדרי כל שתה ושתה. רבי אלעזר בן עזריה היה מעשר כל שנה 13,000 ראשי בקר.
זה המעשר שלו. זאת אומרת, היו נולדים לו 130 אלף. כל שנה. 120. מה? למה? אין שם לו 120. בסדר, נולדים לו. אומרת הגמרא, תנא לא שלו הייתה, אלא של שכנתו הייתה. ומתוך שלא מחבא, נקראת על שמו. למה שהיא מחבא? זה השכנה שלו. הוא מסכים את זה. אדם צריך להוכיח... אבל הוא לא יודע. אבל שזה הלכה. מה? הוא זה הלכה בשבילו. לא. מותר לו. לא, מה פתאום. למה? כי חברים עשרים? אבל הלכה לא... לא הלכה, לא... הוא היה צריך להגיד לה, אסור. לא. אבל אמרנו שלושה דברים היו בלתי מתיר. הוא מתיר את זה. הוא מתיר, אבל הוא לא יכול לעשות מה שלא... אבל כן היו עושים מה שבזלנו. היה איזה מחלוקת עם... יכול, גם הולכת. לא כתוב ורבי אלעזר בן עזריה מקרד את הבהמה שלו ביום טוב. הוא לא צריך. הוא מקרדים. הוא צריך. אז היה יכול לכתוב, רבי אלעזר בן עזריה אומר, מותר לפרה לצאת ברצועה שבין קרניה. אבל מה זה שלושה דברים רבי אלעזר בן עזריה מתיר? הוא מתיר, הוא סובר שמותר. אוקיי. בסדר, אז מה, הוא ימחה במישהו שעושה את מה שהוא מתיר? כן. אני סובר שמותר, אז מה אני אעיר לו? לחכמים יש. לא, מזה שהוא לא מחבא, אז אנחנו מבינים שהוא מתיר. מזה שהוא... אז קראנו לזה, זה פרתו. זה הפרה של רבי אלעזר בן עזריה. הוא מתיר, זה לא משהו אחר שיהיה כמותו. אני לא יכול לקרוא שם זה ששידת מתו נוגד גם בנשים. יש כמה מקרים כאלה, נכון? יש כמה מקרים כאלה ש... הלכה כלפי משוחרר, אבל הוא טוען ככה. אבל הוא אמר להם, הם קובעים, לא אני. יש כמה הלכות כאלה, כמה מקרים כאלה. יש הגמרא במשנה במסכת עדויות עם עקביה בן מהללאל. ארבעה דברים. יש כמה... עקביה בן מהללאל, שאמר לבנו, חזור בך. לא, למה לא? חכמים אמרו לו תחזור בך. לא. אמרו לאבא. אמרו לו תחזור בך ואני אומר לך לנשיא. זה החכמים אמרו לעקביה בן מהללאל. הגה אומר לבן שלו. פטירתו, הוא אמר לבנו. אל תעשה כמוני. כן. אני שמעתי מפי המרובים, אבל ואתה שמעת מפי היחיד. באמת? עדויות זה? כן. תנו רבנן. רוצים לגמור את זה או כבר? עמית. מה? תמשיך. יש עוד זמן. תנו רבנן. איזה הוא קירות ואיזה הוא קרצוף? בכבוד. רבנו. מי אחרי יואל? רוצה לקרוא? חבוד, רבי שלמה. תנו רבנן, איזה הוא קירות ואיזה הוא קרצוף? איפה? תנו לה איזה קירות ואיזה קרצוף? קירות, אני עושים חבורה. קרצים גדולים, אני עושים חבורה. קירות זה השיניים של המברשת, שיניים קטנות וצפופות. אז זה עושה פצע בבהמה. זה פוצע אותה. קרצוף זה שיניים גדולות יותר, זה פחות צפוף. זה לא יעשה לחבורה. אז זה כמו תראה, כי עוד אם זה עושה חבורה. עכשיו הגמרא מסבירה. ושלוש מחלוקות בדבר. רבי יהודה סבר, דבר שלא מתכוון. אסור. מי הוא כאילו תמיד לא עושים חבורה, קרצוף גדולים ואין עושים חבורה? לא עשינו קרצוף, את הוא כאילו. יפה מאוד, זה רבי יהודה. רבי יהודה סבר, דבר שלא מתכוון, אסור. אבל תדע. לקרד את הבהמה זה יעשה לחבורה, לקרצף זה לא יעשה לחבורה. אז בסדר, דבר שאינו מתכוון, אסור, אבל כאן לא יעשה לה בכלל חבורה בקרצוף, כי זה מסרק. רבי יהודה סבר דבר שאינו מתכוון אסור? כן, זה דברי רבי יהודה. רבנן סבר נמי כרבי יהודה, דבר שאינו מתכוון אסור, וגזרין על הקרצוף עד הקירוב. יפה מאוד. רבנן אומרים, אל תיתן לבן אדם להתעסק עם הסוס. למה? ברגע שאתה תתיר לו לקרצף, הוא גם יבוא לקרד. ורבי אלעזר בן עזריה. סבר לי, כרבי שמעון אמר, דבר שלא מתכוון מותר, ובין כאילו קיצור שרי. יפה מאוד. כיוון שדבר שלא מתכוון מותר. אמר רב. אמר רחמן, אמר שמואל, אמר רב, רחמן לחודה, לחכה כרבי שמעון של רבי אלעזר בן עזריה מודל, לא. יפה מאוד. הלכה כרבי שמעון, שדבר שאינו מתכוון מותר. אמר לרב על הרמב"ן. ולמה אמור הלכה כרבי יהודה, שהחכמים מודים לו. תגיד הלכה כמו רבי יהודה, כי הרי החכמים הם כמו רבי יהודה, שאסור. אמר לאללה כרבי שמעון, פסק... סביר לי. קודם כל, אני סובר כמו רבי שמעון. מאוד. רבי אלעזר בן עזריה מודה לו. יפה מאוד. קודם כל, אני סובר כמו רבי שמעון. דבר שאינו מתכוון, מותר. וגם, גם רבי אלעזר בן עזריה סובר כמו רבי שמעון.
כן, זה דבר שלא מתכוון. זו הלכה מאוד מפורסמת. ברוך אדוני לעולם, אמן אליו, ביחד אליה מלך השם אומר, צריך כזו ברור לזכות את ישראל, פרשת כל המצוות שנאמר, אדוני חפש את הרעת כל.